כבודו זוכר את ה... הענישה הזאת בחלב שהיו אומרים הנה קטון? העונש הזה. זה היה אותו מאוד. לחשתי, אני... מאוד טעמים לחשתי את זה. אני קראתי גם את הפסוקים. פעם אחת הכניסו את אחי עליו בסלום חמרון, גם כן עונש, אסור עונש, נכנס שם, אני לא קראתי את הפסוק כלל. אמרתי, איזה אחי, אני מבזה אותו. איך היו עושים? איך היו עושים? מביאים קודם כל נחושתיים, כלומר אזיקים, שמים ברגליים, מוליכים אותו, זה שיש שעה הכל, סלסול, מכניסים אותו מחדר לחדר, כל העיר כתב, תחנתיו עצופם, נקעתום. ובסוף... בטעמים? בטעמים? ג'חס, חמור, יתמק דרדון, שחבור, נקחה כשי, שפלות חלס. שפלות, שי, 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 אין לתאר אותה. יש לו יתמק דרדון, יתמק שחבור. ילדים קצת ניקח, שומעים את הדברים האלה. דברים. מה זה, יתמק דרדון, משהו משגע. דרדון זה צורך אכבר. אכבר, אכבר. בפיך אתה אכבר. ואחר כך מג'רס, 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 פעמון. נשמע עשור כל... אדם שמג'רס ומושא, אני משובה, מגונה. אבל מה היו אומרים בערבית? איזה מילים? ג'חש, חמור, ג'ין, תור, תור. אחר כך פתאום מג ג'רדון, לפי יד חרוזים גם כן. ג'חש, חמור. איש אסמה די, אני אהם ככה, יחש חמור. אבל ג'ס זה חמור, תור, תור. יש תור. תור זה טיפור. תור, שור, חלב. ואחר כך מתמק דרדון. כשיהיה שור, דרדון, דרדון. ואחר כך מג'רס, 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 נוסעים אותו. אם אני חושתה עם האלה. אבל ג'ס חמור זה אין וח. ג'חש חמור אותו דבר. טוב, הוא נוסע ערבית ערבית. ערבית ערבית, די. שלא יהיה ספק בדבר. שלשון קודש גם כן צריך להגיד. שלשון טוב. והעכבר בפה שלו. שלשון שפלות. והעכבר בפה. אבל זה שאומרים את זה גם בערבית, זה חידוש. אני לא שמעתי את זה מעולם. אחרי הפסוק זה, ג'חש חמור, דבטור, דבטור. דבטור, דבטור, זום, דום, דבטור, יתמק ג'רדון, ג'רס, ג'רס, אני לוחד את זה, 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 זה. מה זה דבטור? דב, דום, תור, שור, בהמות, בהמות אלה, ג'חש, חמור, דבטור, דב, דום.